כמה קשה לקנות כרטיס לרכבת הקלה בירושלים? חברי הכנסת, אלה שמיומנים בדרך כלל בלדבר או להעביר חוקים, יצאו היום לביקור פתע ברחבי הבירה כדי לבדוק את העניין וטענות נוספות נגד מערך התחבורה בעיר. לא תאמנו עם אף אחד, אנחנו פשוט נוחתים, אנחנו מבצעים את המסלול כך. אנחנו מתחילים מכאן, עוברים לכיוון שערי העיר. תחנה ראשונה בהר הרצל מנסים לסייע לשתי נוסעות לקנות את הכרטיסים המיוחלים. חברי הכנסת נוחלים כישלון חרוץ, המכונה לא מחזירה עודף וכרטיסים אין. חיכינו, כרטיס לא יצא. גם חברת הכנסת שמאלוב ברקוביץ' מנסה את מזלה ונכשלת. רגע, חבר'ה, הצלחתי, שנייה. לא הצלח. הוא מדויק, גם 7 שקלים לא נותן. גם 7 שקלים לא נותן. חברת הכנסת שמאלוב, מה... לא, אני בשוק. אתה יודע, אנחנו יושבים בוועדה לפניות ציבור. אנחנו מתעסקים בנושא הזה, ואין דבר, זה מבט אחד למה שקורה פה, שווה 1,000 מילים. בינתיים חבר הכנסת אזולאי מצליח לקנות כרטיס במכונה הסמוכה, אבל שוד ושבר הוא לא מצליח לתקף אותו. עד שחבר הכנסת אזולאי משתלט על המכונה, הפקחים עולים ותופסים את חברת הכנסת שמאלוב ברקוביץ' בלי כרטיס מתוקף. את איתם כאילו? אוקיי, מה קורה לגבי כרטיסים שלכם? אנחנו לא צריכים כרטיס. אבל הכנסת. אבל מעניין אותנו לדעת באמת מה היה קורה אם עכשיו לא היה לי כרטיס. הפקחית שולחת את חברת הכנסת אל מוקד השירות. אני צריכה אתר אינטרנט. יש פה אינטרנט למישהו? ובזמן הזה טענות הנושאים על הרפורמה במערך הרכבת הקלה והתחבורה הציבורית בירושלים נוסעות כבר כך נדמה על אוטומט. כדי להגיע לאוניברסיטה אני צריכה כעת ללוג ולרדת 3 פעמים. פשוט לא יעלה על הדעת, אני לקוח שבוי. הבעיה העיקרית היא העומס הבלתי נסבל. בכנסת אומרים כי לא כל הטענות שהגיעו אליהם לגבי הרכבת הקלה ומערך התחבורה הציבורית בירושלים בכלל זכו למענה הולם מטעם המפעילה או העירייה. בכל מקרה, הטענות האלה נשמעות גם היום בסיור של חברי הכנסת. השאלה, אם לא ייחרו כבר את הרכבת הזו, אם לא כדאי להפיק לקחים לפחות לגבי הרכבת הבאה, הפרויקט שהולך ונבנה או אמור להיבנות בשנים הקרובות בגוש דן. עד שיגיעו לתל אביב, מנסים הירושלמים בכל זאת לשנות. הטענות החוזרות ונשנות על מערך הרכבת הקלה כבר גררו תנועות מחאה בעיר. גם הבוקר קיבלו את פני חברי הכנסת עם שלטים. בינתיים גם הם לא מצליחים לעשות הרבה כדי לשפר את המצב. לפחות במוקד השירות, ענו לחברת הכנסת שמאלוב ברקוביץ'. היא ביקשה ממני לעלות לתחנה, תחנה אחת ולקנות במכונה הבאה. ואמרתי שעשיתי את זה וגם המכונה השנייה לא עובדת. אז אמרה גברתי, את תשלמי קנס. שאלתי למה אני צריכה לשלם קנס, אם המכונות של סיטי פס לא עובדות. היא אמרה גברתי, את תשלמי קנס. בוועדה לפניות הציבור לא הסתפקו ברכבת, כמו רוב משתמשי התחבורה הציבורית בבירה, גם הם שילבו ולקחו את האוטובוס. בוועדה מבטיחים להמשיך במאמצים להסדרת הבעיות. בינתיים הם יכולים להתאמן ברכישת כרטיסי נסיעה. שאלת התשלום מופסקה, זה מחזיר אותך חזרה. זה אומר שאני לא יכול לקנות כרטיס.